זה מעלה לראות את עצמי עם הצדיק, זה גורם שיהיה לו התנצלות המוחי, שהצדיק... הלכה למעשה לראות את עצמו עם הצדיק, מה זה? ההתחברות וההתקשרות, הכוונה שאדם מבין וגם מרגיש בלב את הקשר ואת החיבור עם הצדיק. זה ש... אמונה בו וללכת בדרכים שלו בעצות פעם. כן, כן. זה לראות את עצמו עם הצדיק, כן. זה מה שאדם מתקדם. זה מאוד מעניין שהפשט של התורה, הרבה קושיות יש על ההתקשרות עם הצדיק. אנחנו תלמידי חכמים אמיתיים, מישהו הראה לי את זה בדרך. יש הרבה קושיות, מישהו הראה לי, זה ספר שאני ראיתי, זה באמת אדם מכוון לאמת, חפש את האמת. הוא מתלבט מאוד בזה, אבל אתה רואה שיש לו קושיות עצומות. אבל מצד שני, אנחנו רואים בפנימיות התורה, אנחנו רואים שזה היה דבר פשוט, ההתחברות עם ההתקשרות עם הצדיק. חסידות בכלל, בחסידות... כן, כי החסידות זה לבוש של הפנימיות, אבל אני אומר, בחסידות זה ודאי, כל החסידות היא בנויה על זה. אבל אתה יכול לראות את זה גם בקבלה הספרדית, שהם מאוד שמרנים, מאוד זה, יש להם את הדרכים שלהם, לא זזים מימינה ושמאלה, אתה רואה שם במפורש את גודל החשיבות, שם זה יוצא לך מפורש, שכל תיקון העולם תלוי בזה, בהתחברות עם הצדיק. זה מה שהלכות למעשה יש בזה. זה כאשר דוגמה של תיקון תלי ותפילות וכל זה? זה כביכול מה שאנחנו מדבר עכשיו, זה על הערים מקשר את עצמי, כל מה שאנחנו אומרים. כן, זה עצות, הלכה למעשה. דרך תאמת, דיברתי עם אחד 40 בישיבה, ראה אותו קורא את הכל כאלה. אחרי זה הוא שואל אותי מה מיוחד. זה אומר לי, הכל טוב ויפה, קיבלתי, אבל למה צריך להגיד ערים מקשר בהתחלה? ניסיתי להסביר לו בדעה הפשוטה שלי, אבל לא נראה לי שהוא כזה הצליח להביא. רק תגיד לו, ש... במקום שילך לשאול אותך, כי אתה לא יודע בדיוק איך להסביר לו, שילך לשאול לאחד מהתלמידים של הרשש. למה הרשש תיקן בקריאת שמה של ערבית, אנחנו, אתה יודע, הרשש היה גדול מאוד, אז הוא הרבה יותר הקפיד על זה. הוא כותב שם במפורש. בשמה ישראל, השם אלוקנו השם, שלוש מילים יש, נכון? בקריאת שמה של ערבית, ושואלים למה זה, לפי שאר הכוונה צריך להגיד את זה בכל קריאת שמה, את הכוונה הזאת, אבל משום מה הרשש תיקן את זה דווקא בערבית. אז בשם אלוקנו השם, בשם הראשון הוא אומר לחבר ולקשר עצמו עם נפש הצדיק. השם אלוקנו, באלוקנו, לחבר ולקשר את עצמו עם רוח הצדיק. איזה צדיק הוא אומר? חכה רגע. ואחר כך הוא אומר לחבר ולקשר את עצמו עם נשמת הצדיק. אז לכן זה שלוש מילים, השם אלוקנו השם, נפש רוח נשמה. והוא אומר, אנחנו אומרים רק הרינו מקשרים את עצמנו, הרשש יחמיר, הרינו לחבר ולקשר את עצמו. ככה לשון בסידור, חבר ולקשר את עצמו. קודם כל אתה רואה את זה, והרשש כותב את זה על פי שאר הכוונות, הוא לא אומר את זה עכשיו מעצמו. אפור, בשאר הכוונות משמע שבכל קריאות שמה. אז שואלים למה הרשש תיקן את זה רק בערבית. זה מאוד מעניין גם לדעת למה הוא אומר את זה, איך מתרצים אותו. שבקריאת שמה של היום, של שחרית, אז האור היום מסייע לנו לעשות את התיקון של קריאת שמה. אבל בלילה, מכיוון שמתגברים הדינים, במקום שמתגברים הדינים, אנחנו צריכים יותר את הסיוע של הצדיק, לכן אנחנו עושים התחברות והתקשרות עם הצדיק, כדי להתגבר על הדינים של הלילה. שואלים אותנו, שואלים את ברסלב, שישאלו את הרשש, מה שואלים אותנו?